במסורת העם הכל כך ייחודי שלנו מספרת סיפור של אהבה, סיפור של משפחה, סיפור של ימים שהיו, אבל בעיקר סיפור של ימים שעוד יהיו. מסע שלכם מוביל אתכם אל פינות שונות בכדור הארץ, הנה בסופו של דבר אל המקום הזה, כדי לספר את סיפור האהבה שלכם, את הברית שהלכה והתפתחה. אנחנו בדקות הקרובות נברך את הברית הזו ונחזק את סיפור האהבה, בתקווה שמשפחה חדשה תצא לדרך. ומהיום האחריות והמעשים שלכם, אנחנו יכולים לומר מילים של תפילה ותקווה, אבל כמו שאמרתי, המעשים שלכם. נצא לדרך ונברך על המשפחה החדשה כמיטב המסורת היהודית, ישן וחדש כאחד. ראשית הדרך, ברכות האירוסין או ברכת חתנים בפי אחרים. איתנו כוס היין, אשר במסורת של עמנו מספר סיפור של שפע ואושר, שכולנו מקווים יהיה מנת חלקכם בחיים המשותפים. אתם, החברים, המשפחה, מוזמנים לעזור בסיום הברכה לומר את האמן המסורתי, וכך לחזק את התקוות והחלומות שלכם, טל ורון, וההורים במעמד הזה. אז לחיים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות, ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אמן. בוא, העיניים שלך זורחות, אני שמח לראות אותך זורח שכזה לחיים. יין ישמח לבב אנוש, כן, זה אתה עכשיו. אני רואה שלא תשתה.